יפה יפה, חברים, מי ש... חברים, אנחנו רוצים לפרס את כולם בתמונה? נתונים, שירו אותך מפה, מפה, מפה שתיים מפה, שלושת הנגנים, מפה בבקשה, חברים, להסתכל לכיוון להסתכל לכיוון הצלמים שלנו חבר'ה, בזריזות, אנחנו לא רוצים להתקל בעוד קבוצות בבקשה, בבקשה להסתכל לכיוון הצלמים שלנו אביב, אביב, זה שיר לכבוד רגע, רגע, נגנים, שנייה זה שיר לכבוד, האמא היקרה שיר שכל פעם שתשאר אותה אני מתרגש מחדש אבל אני חייב שתעזור לי, אביב, אתה מוכן? בלם ככה, בלם לבן חברים יקרים, אנחנו רוצים לברך את חיילי צה"ל יקירנו, אוריה דורך, שם עליון, מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד ושלמה, יברך וישמור את כל חיילי צבא הגנה לישראל, אוהבים בכל מקום שהם, בעולם יתן את תבנו תחתיהם תמיד, ויסדיר את חיילינו לביתם בריאים שלמים ומנצחים, וכן יהי רצון ונאמר חברים, להסתכל לכיוון הצלם שלנו, להסתכל כל השופר פותח שערי שמיים, לעצום עיניים ולבקש, שופרות בבקשה.